Britannia, the Apologia, the Anacolotza, the Haigan, bum, bum. דינוזאוריות רשת, הפודקאסט של כרמל וייסמן ומעיין אלכסנדר, על האינטרנט שהיה כאן פעם, האנשים שעשו אותו ומה שנותר ממנו היום. היי אוש, אני מעיין אלכסנדר. ואני כרמל וייסמן. ואנחנו דינוזאוריות רשת, עם עוד פרק של עונת אגדות בראשית שמוקלט באולפן הפודקאסטים של בית אריאלה. והיום אנחנו עם ראשית היוטיוב, בישראל ובכלל. כשאיתנו נמצאות באולפן שתיים מיוצרות הוידאו המקומיות הראשונות שהפכו לאגדה ויראלית ב-2005, השנה הראשונה של יוטיוב, שבה הסרטון הכי פופולרי היה של חתול שמוריד את המים בשירותים, וגם התפוצצה תרבות הממים. זוכרות השיר הרומני ההוא? מהיה, כן, אותה תקופה. איתנו באולפן היום אלכס, לשעבר ליטל מייזל, המכונה טשה, ועדי פרימרמן, המכונה דישקה, שהן יוצרות הליפסינק של היי, של הפיקסיס, שהיה אחד הממים הראשונים ביוטיוב, והיצירה הישראלית הנצפית ביותר אי פעם ביוטיוב, עם למעלה מ-34 מיליון צפיות עד היום. היי, been trying to meet you. היי. בואו ניקח כמה צעדים אחורה, לפני שנת 2005 ל-90s. איפה ומתי מהפכת האינטרנט מוצאת אתכן? מה עשיתם שם לפני שהיה אפשר לעלות סרטוני וידאו לרשת? וואו. מה היה ב-90s? אנחנו צריכות עכשיו להיזכר. היה מחשבים, כן. בטח, הייתי בצ'אט. היה לי את המשחק הזה, הסוגר שורות, איך קראו לזה? נו, המשחק עם הנחש הזה שסוגר את השורות. סנייק. לא סנייק, אבל משחק כזה מה-90s. מי שיודע, זה... מתי התחברתם לאינטרנט? כל אחת בנפרד וביחד. אני בגיל 13. וואי, היה את הצ'אטים האלה, היה את נאנה, תפוז, MRC. אלכס, היה לך אתר בבמה חדשה? כן, נכון. וואו, איזה תחקיר טוב. זה עולה, זה צף, כן, שמחפשים. זה עדיין קיים אונליין, את יודעת. אדיר, כן, אני יודעת. אבל לא התקנתי אותו, לא כלום. השתמשתי בשם משפחה הישן של סבתא שלי. וואלה, מעניין לראות את זה. כן, ופרסמתי שם את ההיי, את הקליפ. אז לא יצרתם שום תוכן לפני זה, לא הייתם יוצרות תוכן. לא נראה לי שהיו יוצרי תוכן לפני זה, מבחינת הגדרה. כאילו לא כתבתם, בלוגים, דברים, כל הדברים שהיו לפני. לא, אולי את. אולי אני. אני למדתי עריכה, כאילו, אז... כן היה לי דברים ביוטיוב לפני, כזה סרטים קצרים, אבל לא, אף פעם לא משהו אישי. זהו, ביוטיוב שלך בעצם, היי, זה הקליפ הראשון, אז מה שהיה לפני, הסארט? את יכולה לספר קצת על מה עשית שם לפני, כאילו, איך בעצם הגעת ליוטיוב ממש על ההתחלה שלו? היי, קלטתם אותי. הסארטי, כן. על ההתחלה של יוטיוב, האמת... לא יודעת, חבר שלי, באותם זמנים, כאילו היה מאוד טכנולוגי כזה, אז זה נדבקתי ממנו. והעריכה בכלל, שאתה מתעסק עם, את מתעסקת עם הרבה דברים במחשב, באינטרנט, אז ישר כל הדברים האלה עולים. אני חושבת שכן היה לי בלוג, היה לי את במה חדשה. זהו, במה חדשה היה הרי סוג של בלוגים, וגם מין קהילה כזאת של עוד יוצרים, היה לך יוצרים אחרים שהיית בקשר איתם, קצת מוכרים איזה דברים. כן, שאחד מהם אגב השתתף בקליפ החדש של הפיקסיס שעשינו, עמית ארז. הכרתי אותו בממה חדשה, דרך במה חדשה, והלכתי לשמוע אותו בגבעתיים, הייתי כזה חמוד. אז בעצם יש לנו שם את ההתחלה של יוטיוב, יש פעם ראשונה פחות או יותר בכלל, מתחיל כל הטרנד הזה של אתרים עצמאיים לעלות וידאו וכולי. איך את זוכרת? את לא היית, אני מבינה, כאילו ביוטיוב. איך אתם זוכרות את ההתחלה של הפלטפורמה הזאת? אני זוכרת שהראיתי לה... הראיתי לך איזה סרטון של מישהי עם רגליים כזה, What is love? Baby don't hurt me. ואז אמרתי לה, כאילו, היה יום הולדת לחבר שלך או משהו, ואמרתי, בוא נעשה, אני כאילו גם ככה צריכה לערוך כלי, בוא נעשה משהו יותר טוב מזה. כאילו, we can do it. ומה עוד היה שם ביוטיוב? את זוכרת שהסתכלנו לסרטונים? יש את מאיה היא, נכון? נכון. מי שר את זה?
גרי בלוסון, משהו כזה. אדם גדול. בחור, כן, עם גבות מאוד הבעתיות, שזה מה שעשה את המם. אבל היה גם עוד שני סינים חמודים כאלה. נכון. לא זוכרת? היו קצת דברים, היו מעט דברים ביוטיוב. היה מת, היה את מת. מת מסתובב בעולם ורוקד, הריקוד שלו. נכון. מפרסם המסטיקים. נכון, נכון. אז השתתפנו בתחרות הזאת, כאילו לא זכינו, אבל הקליפ הזה כאילו היה חלק מתחרות ריקודים. מעניין, מעניין. אז בעצם, אולי תספרו רגע כאילו, מה הקשר ביניכם? איך אתן הכרתם כאילו, זאת אומרת, בנות כמה הייתן אז? אוקיי, עדי. הכרנו בתיכון, התחברנו על רקע דפיקויות דומות. אלרגיות. אוי, גם לך כואב בבטן, גם לי יש מעט בבטן. לסריטות. היית בוכה בשיעורי פסיכולוגיה. גם את בדיכאון. למדנו פסיכולוגיה, כן. התחברנו על רקע, כאילו, מצאנו הרבה במשותף בתחום הסריטות. דווקא בכיתה י' ב', כאילו, בסוף כזה. כן, אני עברתי בכיתה י' בית ספר, לקח זמן. ואז התחברנו ממש טוב, אחר כך גם בצבא ובהמשך, אז היינו נפגשות המון, עושות המון שטויות. היינו מצלמות אצלנו לפני הקליפ גם? לא. כאילו הקטע לא של צילום ותיעוד זה אלכס. זה כן, נטו אני, אלכס. אני תיעדתי הרבה עם המצלמה, כאילו, אבל זה היה כזה, כן, סרטון, לא, היינו עושים, הייתי עושה סרטונים, אבל לא... אבל לא היה לאן לסרטון. לא היה איפה לשים אותם. גם היה פלטפורמה. גם, וגם, זאת אומרת, היום הרי הרבה מה לצלם סרטונים, זה לקחת טלפון ולצלם, ואז זה לא היה בדיוק פיצ'ר בטלפונים. לא. היה לי מצלמה. היית כאילו הגיקית עם המצלמה? כן. בתיכון? כן, היית הולכת גם בתיכון עם מצלמה? בתיכון לא. לא, לא, בתיכון לא. רק בבית, זה היה משהו כזה, פדיחות כזה. שתמיד קראו לכם שתי הנערות מרמלה, אני מבינה שלפחות אחת מכם לא מרמלה בכלל. אני לא מרמלה. אז מה זה התיוג היפה? זה סיפור סינדרלה שניסו לספר על הנערות מרמלה. כן, זה בדיוק הסיפור שניסו לספר. זה חדשות במילה אחת. מה שרס להם? כן. האחות החורגת ממזכרת בתיה של סינדרלה. אני גם נולדתי בגבעתיים בכלל, עד גיל 11, כאילו. אין להם דיוק, לא אכפת להם. לא, אבל כן, אבל כן. רמלה. אבל הייתי הרבה ברמלה, הייתי בא הרבה לאלכס. גר בשכונה חמודה, אני ממש זוכרת את ה... היה איזה מקום כזה בסוף השכונה שלך שהיינו מצטלמות שם, יש לנו אפילו... נכון, יש וידאו שאנחנו מצטלמות, מה נעשה בגיל... משועממות כזה, ילדות משועממות, מסתובבות, מצטלמות. נכון. וואי, נכון. מה אמרנו שנעשה בגיל 30? אני אהיה חשפנית, ואת היא... אני בטוח לא יהיה חשפנית. את תהיי, תטיילי בעולם. נכון, כי לפני הקליפ היא תהילה בדרום אמריקה. אחרי הקליפ. אחרי הקליפ, נכון. ממש אחרי שצילמנו את הקליפ היא טסה. והיא המנותקת, ואני הקולנוענית, כאילו... אבל זה תמיד לא היה קשור אליי, כאילו מבחינת זה, אני גם לא אהבתי להצטלם, כאילו, לא אהבתי להיות מול המצלמה. זה לא הצליח. אחורי המצלמה, אהבתי את הרעיונות. זה הצליח בגלל ש... בגלל החברות בינינו, אבל מבחינת, כאילו, לקדם את זה ולהיות כוכבות של משהו, מבחינתי ממש לא. כן, עדי פחות. היא גם הבחירה ביוטיוב, זאת אומרת, היום אנחנו חושבים על יוטיוב כעל חלק מגוגל, ואז יוטיוב היה אתר עצמאי, אחד מיני רבים, היה הסיבה שהעדפתם או העדפת, את בעצם בטח בחרת אותו על פני אתרים אחרים שהיו באותה תקופה? זה היה סתם אתר, אתם זוכרות שהיה מטה קפה, היה מיליון אתרי וידאו, למה יוטיוב? היה לגוגל את גוגל וידאו, זה עדיין בטח. כן, אז למה יוטיוב? לא, זה דווקא זה היה הייפ, זה התחיל להיות הייפ היוטיוב שהעליתי את זה, זה היה אמריקאי מאוד, מאוד התחברתי לתרבות האמריקאית, אבא שלי היה לו לייזר דיסק באותם זמנים היה לנו טייטניק ושליחות קטלנית 2. טוב, עכשיו אנחנו בפודקאסט דינוזאוריות רשת ואנחנו עם דינוזאוריות אמיתיות ממש מיני דיסק, כן היה לי, בקליפ רואים את המיני דיסק ברקע, זה עבר כאילו זה היה שנייה וחצי וחלף אז גאדג'טים, כן, זה היה... גם אבא שלך היה גאדג'טיסט כזה. כן, אבל לא כאילו של פעם. או שבעצם זה היה פעם, זה היה חדיש. לא, זה היה חדיש ממש, זה היה ממש חדש. נכון. אז מבחינתי יוטיוב היה הייפ. וב-24 באוגוסט 2005, ממש היום, לפני 18 שנה, אתן מעלות ליוטיוב סרטון ליפסינק של היי, של הפיקסיז, ואתן יוצרות ריקוד שלכן בחדר שינה, כקליפ חלופי לשיר. ספרו קצת על היום הזה שהחלטתן לצלם, איך החלטתן, מה היה מאחורי הקלעים. אז איך שאני זוכרת את זה, כל אחד זוכרת משהו אחר.
אני זוכרת שלמדתי באותם זמנים קורס עריכה מקצועית כזה, בפרימייר, בחשיפה, ונורא רציתי לערוך משהו. כאילו, שיהיה לי משהו, קליפ כזה. וזהו, והיה סיבה של חבר של עדי היום הולדת, אמרנו, בוא נעשה לו איזה משהו ש... לא יודעת, למה אני מופיעה שם? את מוזר. זו מחשבה, זה... מחשבה מוזרה. כן. חשבנו, נעשה לו מתנה ליום הולדת. שום מה, נצלם את שתינו. אלכס גם רצתה לעשות ליפסינק, כי ראינו את זה, ראינו כמה דברים ביוטיוב. נכון. אז ניסינו את הדבר הזה. צריך להסביר מה זה ליפסינק למאזיננו הצעירים, את חושבת, מעיין? מה? נראה לי ש... זה עומת הטיקטוק הזה. כן, זה בטיקטוק. ליפסינק מטיקטוק. זהו, רק עושים עם השפתיים. בשונה מסרטונים שיש שם בטיקטוק, אני ישבתי וראיתי את הסרטון לקראת הרן, זה אשכרה 3.5 דקות. זה סרטון ארוך. מאוד. כמה עבודה זה לקח? כמה השקעתם בזה? צילמנו לילה שלם. צילמנו וערכנו לילה שלם. כן. כאילו היינו ערות כל הלילה. בכיף. נכון, עד איזה 5 בבוקר. זה היה כזה, כן, בכיף כזה, איזה 3 שעות צילומים. אבל עשינו מלא שטויות, יש מאחורי הקלעים, כאילו, היה מלא אאוטטייקים, נכון? אמא שלי תפסה אותנו באיזשהו שלב. נכון. היא לא הבינה מה אנחנו עושות, כאילו. מה זה? מה? זה הדור הזה. היום זה הגיוני שמסתכלים על ילדים, כאילו אתה תופס את הילדים שלך, מצלמים את עצמם לטיק טוק וזה, אז זה היה קצת מוזר, מה הם עושות? העליתם את זה בכל זאת, זאת אומרת, הפקתם את זה, אתם אומרות לכבוד יום הולדת של בן אדם מאוד ספציפי, אבל העליתם את זה ליוטיוב. מי חשבתם שיראה את זה? מה חשבתם שיקרה מעבר לזה שבן אדם אחד יראה את זה? אז תפרנו גם את העריכה של קליפ, ניסיון לקליפ, תפרנו גם את התחרות של מת. אמרנו יאללה בוא נעלה וכאילו ננסה, לא חשבתי שיהיו מיליוני צפיות, ממש לא. וגם כדאי לציין שהוא כל כך וינטג' שהוא בפורמט של 3x4 ולא 16x9 כמו שיש היום. לא היה. זה הפזם. כן. כאילו אי אפשר לזהב דברים כאלה ממש, גם לא 34 מיליון צפיות. כן, ואנחנו ראינו את זה מבחוץ, זאת אומרת, שפתאום זה הצליח ואת הלייקים ושאנשים אחרים ביוטיוב חיכו את התנועות ואת הסגנון הזה, אבל אני מניחה שאני שמעתי את זה כשזה התפרסם באיזשהו עיתון מודפס בתור כתבה על משהו שהצליח באינטרנט. איך אתם חוויתם את זה, את ההצלחה של הסרטון? אני זוכרת שעידו קיינן כתב עלינו לראשונה בעיתון דיגיטלי לדעתי. אבל לא היה פייסבוק, איך הגעתי לזה? כאילו הוא ראיין אותי. עדי הייתה בחול בכלל. אני חוויתי את זה דרך הטיול שלי בדרום אמריקה, שכל מה? פעם הולכים למייל, כאילו, אתה הולך למייל פעם בכמה זמן. ואני מעדכנת אותה. מקבל איזשהו מייל מגניב מאלכס של קווין סמית, עשה לנו מחווה, ואז אני כזה צורחת בבית קפה של האינטרנט שם. איזה מגניב! וזה ממשיכה בטיול שלי. אנשים לא זיהו אותך ברחוב בדרום אמריקה, או שגם הם לא היו מחוברים לאינטרנט אז? לא, לא זיהו אותי. לא נראה לי שבשלב הזה זיהו אותנו בכלל, זה היה בהתחלה. אבל כל פעם היא הייתה מעדכנת אותנו על זה שרוצים לראיין אותנו פה, רוצים לעשות פה, והיא הייתה שם במרכז כל העניינים, ואני טיילתי לי, הייתי נכנסת לאינטרנט, מגניב. כן, היית חסרה. אני הייתי בשוק, כאילו. זה היה שוק כזה, מה? למה? כאילו, אוקיי, מגניב. כנראה עשיתי משהו טוב. בטעות, או שלא יודעת, כאילו זה... זה לא רק הווירליות, זה פשוט אנשים התחילו לחכות אתכם ולעשות וידאוים כמו שלכם. איך הרגשתי עם הדבר הזה? כאילו, שאת רואה את זה, כאילו חשבת שזה מפרגן, זה לועג, זה מגניב, זה... ואת זוכרת כאילו קצת את התחושה הזאת שזה מתחיל... מגניב, ממש מגניב. כאילו, ממש שמחתי... חשבתי שהגענו כזה לאיזה משהו ועכשיו הולך להיות כיף בחיים. לא? אוי. לא, היה כיף, היה ממש כיף. זה היה מאוד חווייתי, זה הוביל הרבה חוויות בהמשך וגם תוך כדי. אז כאילו... מה למשל? המון דברים שקרו, כאילו, גם אם זה דברים נורא קטנים, כמו שהיה לנו כזה כל מיני הודעות אישיות מסלבריטיז, מילי אביטל כתבה לנו, והקליטה לנו את עצמה, והיה כל מיני... דן אלתרמן. דן אלתרמן, היו דברים קטנים כאלה. ומה הם אמרו לכם, או שהם חיכו אתכם? לא, הם דיברו אלינו. היו מלא דברים, היו פתאום מעריצים, זה סיפור ארוך, כי באמת זה... פרגונים מטורפים, ממש, כאילו, זה כזה, איזה כיף שקליפ ישראלי הגיע ל... מעמד כזה, איזה חמודות אתם, כאילו, אני ילדה בישנית, בטבע שלי, לא יודעת, עדי, את גם? כן.
ממש, אנחנו ילדות בישניות וחנוניות, כאילו. זה היה לנו כזה, וואו, אבל... עדי הייתה יותר down to earth כזה. לא יודעת, מה הם רוצים מאיתנו? כאילו, היא הייתה חשדנית, מה? למה, כאילו? כי נגיד, כשהיה מלא תקשורת מסביב לזה, אז נגיד, אני זוכרת שבאו לבית של אלכס ואמרו, עכשיו תרקדו ותשחזרו את הזה, וזה היה נראה לי מטומטם, מה אתם רוצים ממני עכשיו שאני ארקוד מניקוף, תרקדי. כן, זה היה זה משהו חד פעמי כזה, שלא היה ניתן לשחזור באמת. נכון. אבל זה הוביל להמון המון חוויות. אולי נקודת המפנה הראשונה, הייתי אומרת, זה באמת קווין סמית. כי זה היה טרנד ביוטיוב, זה כבר יפה, כל העולם חיכה אתכם. וקווין סמית בעצם, זה לא שהוא בדיוק פרגן לכם, הוא פרגן לעצמו, הוא תפס עליכם טרמפ. חושבת שמציגים את זה תמיד לא נכון, כאילו מה הוא הרים לכם? לא, הוא רצה לקדם את הסרט שלו. הוא הסתכל על יוטיוב, והוא ראה שמה שהולך ביוטיוב זה אתם. ואז הוא חיכה אתכם, ואני חושבת שזה היה גם שיח כזה, פתאום משהו חדש קורה לסלבריטאות. סלב צריך להסתכל על תרבות של יוטיוב ולהגיד כאילו, רגע, אני לא הסלב פה, אני אהיה חלק מהטרנד הזה. זה היה מאוד מעניין כל הסיפור הזה, מעניין אותי איך אתם חוויתם את זה, והאם גם אתם חוויתם את זה כנקודת מפנה לקליפ. זו הייתה הנקודה. האמת שהוא נפל גם על שתי מעריצות, קווין סמית. כן. מאוד אהבנו והתחברנו לסרטים שלו, 90s, נוסטלגיה וזה, אז... אבל כן, מעניין מה שאת אומרת. על ההיפוך תפקידים. אבל לא חשבנו על זה ככה, נראה לי בזמנו, לא חשבנו, אנחנו סלב, אז הוא כאילו רוכב על ההצלחה הזאת, כי לא היינו סלב. הוא אמר את זה. הוא אומר את זה בסרטון, הוא אומר, אני רוצה לקדם את הסרט שלי, הוא גם מדבר די הרבה, שוב, זה לא בדיוק יהיה תקופת טיק טוק, הוא מדבר כזה, כל מיני דברים, לא בדיוק בפוקוס, ואז הוא אומר, טוב, אז אני אעשה מה שאני מבין שהולך עכשיו ביוטיוב, כי אני רוצה להשיג מלא צפיות, ואז הוא עושה את ה... מחווה או החיקוי שלכם. The youth, כן, הוא כזה. מה הולך ב-youth? ואז הוא קורא לעצמו whore. I'm such a whore. I'm such a whore, נכון. מעניין שזה כבר לא נמצא גם ביוטיוב שלו. נכון. כן, הוא התנער מאיתנו, פידחנו אותו. הוא לא גאה בזה. אבל אפשר למצוא את הסרטון שלו במקומות אחרים ברשת. הרשת לא שוכחת כל כך בקלות. היה עוד איזה חיקויים, כאילו חוץ מקווין סמית, היו עוד אולי מפורסמים או חיקויים מעניינים שאתם זוכרות ככה שהיו יוצאי דופן, שמצוכן ביניכם, שהיו שונים? היו המון מחוות, ובכמה שנים לקליפ, 5 שנים לקליפ נראה לי, עשינו... אנחנו מחווה. עשינו מחווה לכל המחוות, כאילו עשינו קליפ מחווה לכל המחוות, והיו המון מחוות לקליפ, זה היה נחמד לראות. כן, הודינו לאנשים פשוט. זה היה מרגש לראות, כן. ועם קווין סמית היה לכם קשר? ניסיתם אולי להביא אותו לארץ או משהו? דרך טוויטר. בגלל זה הוא התנער מכם, אה? לא, ניסינו להביא אותו לארץ. לא, עשינו קליפ עם, כשלמדנו בקולנוע, שתינו למדנו קולנוע בספיר, קפצתי קדימה שוב, אבל עשינו קליפ שאנחנו מזמינות אותו לבוא לארץ עם חברים. השקענו. והוא ענה, מה, רגע, הבנות שלה, היא מזמינות אותי לשלישייה? כאילו, זה מה שהוא ענה בטוויטר. יש חצוף. אבל זה כזה הוא, כאילו. אפשר לסלוח לו. סלחתי. זה חלק מהאישיות אולי. אני חושבת שהיה... גל כזה של שיחה על זה בארץ, כאילו, היה את הסרטון בהתחלה, ואז כשקווין סמית עשה את החיקוי או המחווה והתייחס, אז היה פתאום מין אירוע חדשותי בפני עצמו. זה הביא איזשהו פיק חדש, זה הביא אולי עוד תגובות יותר מחול, הצעות עבודה אולי מחול. מה היה? כן, היו כל מיני דברים. היה מחול? אמריקן הפרל פנו אלינו ורצו, הנה, פרסום. כאילו, רצו שנעשה להם, נהיה בשיתוף פעולה, נעשה להם קליפ עם הבגדים שלהם, ועשינו את זה, זה היה כיף. זה גם נעלם מהיוטיוב שלך, אני זוכרת, אני ראיינתי אותך על זה. מה, זה בשלב נעלם? הזה. באמת? זה איננו, אני חיפשתי את זה כדי לראות, וכן, זה לא היה כזה מוצלח. כל הזמן ניסיתם לשחזר את האותנטיות הזאת, שאי אפשר לשחזר אותה. אי אפשר, נכון. אנחנו גם עשינו על זה גם קליפ שצוחק על זה, של כאילו ניסיון לשחזר את ההצלחה, אז עשינו עוד קליפ עם שיר של... היי קליפ. היי קליפ. עם איזה שיר של זה? Where is my mind? לא? נכון, אני זוכרת את זה. כן. אחלה שיר. אבל אנחנו צוחקות על עצמנו, כאילו, אנחנו מודעות, היינו מודעות לעובדה שאי אפשר לשחזר את ההצלחה. אז לא באמת היה ניסיון. יפה, עדי. אני ניסיתי. סליחה, אז אולי סתם, לא. מה לגבי זה? ברור שכן. הרגתי לה. כן. מה לגבי זה שהייתם ישראליות? זה היה אישיו? התייחסו לזה מחול? התייחסו? אני לא חושבת.
היה תקופה של תגובות נאצה, אבל לא בעיקר, לא כאילו ugly Israelis, היה כאלה קצת, אולי היום, היום אולי זה היה מעורר יותר תקופות. היום יש תקופה, היום יש תגובות מעולות, כי זה לא, זה לא ממש בהיילייט, זה רק כזה מי שחוזר ל, ליוטיוב של פעם, כאילו, אין, אבל אני זוכרת תקופה שאלכס הייתה קוראת את כל התגובות ומתבאסת לפעמים על חלק מהתגובות, ואני באיזשהו שלב הפסקתי לקרוא את התגובות, והייתי אומרת לה, תמיד יהיו תגובות רעות בתוך הבליל הזה של תגובות. נכון. אז כבר לא היה אכפת לי. היום אתם חוזרות לפעמים וקוראות מה שהפעם, חוזרות לזה? יש לי נוטיפיקיישנס כאלה. אין כבר הרבה כמו פעם. אני חושבת שבזמנו זה נחשב לקליפ שקיבל הכי הרבה תגובות ביוטיוב, או משהו כזה. אה, וואלה. או אחד מהעשרה. היה איזה משהו כזה. כן, אני זוכרת את זה ברביעייה הכי נצפים ביוטיוב. אני זוכרת פשוט שאחר כך ניסו לעשות איתכם משהו בסלקום, הגשתם איזה משהו בסלקום, זאת אומרת, היה, ספרו קצת על ה... מה, מה היה אחרי, מה זה דלתות זה פתח? עבודה. נכון. זה כאילו עבדנו בזה בהיפ בעצם, זה היה אתר שהם ניסו לפתוח תוכן של סלקום, שמתחרה ביוטיוב, ו... עשינו סרטונים, כאילו ערכנו, ביאמנו, כתבנו, הם אמרו תעשו מה שבא לכם, אבל זה התחיל מפלאפונים ממש קטנים של... זה היה לפני הסמארטפונים, נכון? זה 2007 או משהו כזה? כן, צילמנו רק סטילס בהתחלה עם הטלפונים האלה. כן, העבודה הייתה, קיבלנו טלפון כל אחת, תצלמו מה שבא לכם, את עצמכם, בהתחלה רק בסטילס, לא בווידאו, ותעלו את זה. אמרנו סבבה, קיבלנו כסף טוב בשביל זה. אחר כך זה היה סרטונים, אז היינו עושות מה שבא לנו. אחר כך אנחנו אמרנו עליהם, אנחנו מתפטרות כי אנחנו טסות לתאילנד, אז הם אמרו לא, תצלמו בתאילנד ונשלם לכם גם שם, אז אמרנו סבבה. עשינו סדרה מטיילוסט כזה של 8 פרקים מפגרים, באמת כאילו. אפשר לחשוב על זה באמת בתור אחד האירועים הראשונים בישראל שבהם ככה משלמים ליוצרי תוכן של תעשו מה שבא לכם. וואלה, יש מצב. נכון? כן. לא, זה לא היה מודל מוכר בתקופה הזאת, יכול להיות שאתם אולי הראשונות בנושא. וזה גם מעניין שזה אשמח סרטון אחד שצליח, ואז אמרו, אוקיי, אם ככה הם, כשהם עושות מה שבא להן, אז בוא ניתן להם פשוט לעשות מה שבא להן. כן. ממש מה שבא לכן, לא היה שום מגבלות, הנחיות. לא, עשינו ממש דברים. כן, תוכניות בישול, לא יודעת, כן, היה כזה, תעשו משהו לראש השנה, ואז מה עשינו? כן, זה היה כזה, נגיד הנחיה, יש עכשיו חג, או משהו לחגים. ראש השנה... דברים מאוד מצחיקים, כאילו אותי זה מצחיקים עד היום, אני לא יודעת אם הם מצחיקים אנשים אחרים. זה עדיין ברשת איפה שאפשר לראות? הם הורידו את זה, אבל מעריץ פתח עמוד משלו, ועלה את הסרטונים לשם, אז אפשר לראות, היי די אנד טי רוק נראה לי קוראים לזה. שלחי לנו, נשים... כן, כן, נשים קישור בקבוצה, כן? בפודקאסט. אני חושבת שהרשינו לעצמנו לפעמים להוציא את הדברים הכי יזויים שבתוכנו בדבר הזה, כי זה, אין לזה השלכות מיידיות, כאילו השלכות יכולות להיות תגובות אחר כך, אבל אתה יכול להיות מוזר ולצלם את עצמך. נכון. ואיך זה יתקשר לחיים שלכם מחוץ לרשת? זאת אומרת, אתם מספרות נגיד שנסעתם לטייל ואז התחבר, אבל מה אם, איך חברים יותר קרובים הגיבו, משפחה, קשרים חברתיים, עבודה אחרת, לא יודעת. אני הכרתי חבר מזה. שווה? כן. כאילו במיי ספייס, אגב, הוא שלח לי הודעה. יאיר קיווייקו, אנחנו עדיין חברים. אני מכירה אותו. כן. מגניב, כן, הוא אחלה בן אדם, והכרנו דרך זה. ההורים שלנו לא... לא יודעת, לא... לא הבינו את המשמעות. לא הבינו, לא. הם כזה יופי, הם עובדות. כן, זה היה מגניב. היה לי אז בן זוג שאחר כך הצטרף כשלמדנו בספיר, אז הוא היה מצלם לנו... דן סחר, נכון. דן סחר, שהיום הוא זה עורך אפטר... במאי גם. במאי גם. במאי השוטרים, כן. אז הוא היה מצלם לנו את הקליפים לאיפ לפעמים, או אפילו משתתף בהם. נכון. זה כאילו הקשר החברתי. מה עוד, האחים שלי השתתפו בקליפים שלנו... נכון, נכון, ניצלנו אותם גם. היה כיף. ניצלנו. כן, לא, היה ממש כיף. היה ממש כיף. אז בעצם עשיתם המון נשמע, המון דברים והיו התפתחויות, אבל אני מתלבטת מאוד איך לנסח את זה, אבל זה בעצם לא הצלחתם להגיע להצלחה של הקליפ הראשוני הזה. אתם יכולות היום בדיעבד לנתח מה כל כך הצליח פה, מה היה שם שהיה קשה לשחזר אחר כך? לא התכוונו. גם, כן, לא התכוונו, זה בדיוק העניין. זה היה מאוד אותנטי. כאילו מאוד אני ואלכס חברות מצלמות עצמנו בחדר.
במקרה מעלות את זה, במקרה זה התפרסם, אבל כאילו, באמת היה שם נטו נהננו. לא היה ניסיון להצליח. נכון. גם אחר כך, מהצד שלי לפחות, לא היה ניסיון לשחזר את ההצלחה. אבל זה כבר יותר, יש יותר מודעות. אני פסימי. או לא, או שלא חשבת. נכון. היה גם ממש יאיר רווה כתב בבלוג הביקורת קולנוע שלו, הוא כתב ביקורת קולנוע על הקליפ, ואמר שיש לכם את זה, וניתח את העריכה ושווה לכל מיני יוצרי קולנוע. אני עורכת מעולה אגב. וזאת הייתה העריכה הראשונה שלך. מדהימה. נכון. אני אצטנע, סתם. אבל לא התכוונתי, באמת, כאילו זה היה... כאילו, ערכתי דברים בעבר. זה היה עריכה הראשונה של קליפ. לפני זה כזה עשיתי סרטים מפגרים וכאילו זה, אבל עריכה הראשונה של קליפ, יחד עם עדי, אז אולי עדי זה הייתה הצלחה שלי. עדי, התבלין הסודי. התבלין הסודי? גם חרוז. לא, גם שתי בנות, כאילו זה היה... לא התכוונו, באמת, זה היה מין נורא תמים מצידנו. אולי גם השעה בלילה. יכול להיות. בלילה עושים דברים מופלאים. בלילה עושים דברים מופלאים. כן. ואחרי שהקליפ לא ממש נשכח, אבל זרם לו ברצף ההיסטוריה, פתאום קרה משהו. הפיקסיז הגיעו לארץ בשנת 2014, שזה כמעט עשור אחרי שעשיתם את הקליפ, והצלחתם להיפגש איתם ולעשות עוד דברים. אני אגיד שהם היו מורים להגיע ב-2010, ואלכס פנתה אליהם, אז היה מלחמה נראה לי, בגלל זה הם לא הגיעו. דרך הפייסבוק, כן, היה מישהו, שאלתי כאילו מישהו מכיר את המנהל של הפיקסיז, ודייוויד, מישהו, וואי, לא נעים לי שאני לא זוכרת את השם שלו, הוא ענה לי, כן, אני כאילו העורך חשבון של העורך דין שלהם, קיצר, קישר אותי עם המנהל ריצ'רד, וכתבתי לו מייל, בתמימות. היי, אנחנו הבנות של הפיקסיז, שמעתי שאתם מגיעים לארץ וכאילו אנחנו ממש רוצות להיפגש איתכם. והוא ענה, הוא אמר כן, יאללה, בוא נעשה את זה. הם ידעו מי אתם, כאילו הפיקסיז הכירו את הסרטון שלכם. הם הכירו. שלחו לנו גם ספר חתום לפני זה? כן, אבל לא הם, זה הסופר של מי שכתב עליהם. ואז הם ביטלו ב-2010 וב-2014, שוב פעם... היו אמורים להגיע לארץ, ושוב פעם אלכס כתבה לדייוויד הזה, אני הייתי כזה, מה, עבר עשור, כאילו, מה עכשיו? אפילו לא זוכר את השם, ריצ'רד, אולי ריצ'רד. ואז הפיקסיז מגיעים לארץ, ואתם נפגשים, ו... אני לא זוכרת מי אמר לי, אולי העיר רווה, יכול להיות מישהו, כאילו, דיברתי עם מישהו, והוא אמר לי, תציעי להם לעשות קליפ רשמי. תגידי להם שאת קולנוע, אתם קולנועניות, ותציעי להם את זה. ועשיתי, כאילו, צילמנו את זה, חבר שלי באותו זמן צילם, הכל מאחורי הקלעים, ושומעים שאני כזה אומרת להם, אנחנו סטודנטיות לקולנוע, אתם יודעים, רוצים קליפ. וזה היה שאלה תמימה בצחוק כזה, אבל הם אמרו, האמת שכן, אנחנו נותנים למעריצים לעשות קליפים, כאילו, זה הקטע שלנו. והם אמרו, יאללה, איזה שיר אתם רוצים? רוצות, כן. אתם בחרתם את השיר? אנחנו בחרנו את השיר. הם נתנו לנו 3 אופציות. נכון, נכון. ונתנו לנו תקציב מאוד דל, אבל תקציב, קיבלנו תקציב לזה. נכון. אני גם את הקליפ הזה צפיתי בו לקראת הרעיון. ונדבל. כן, יש בו משהו נוסטלגי כזה, אנרגיות מאוד אחרות מהי, ומשהו נוסטלגי, וגם אתם, אם אני זוכרת נכון, אתם מין הולכות ומוצאות דברים, ונוסטלגיה מאוד מאוד חזקה. זה בכוונה? זה גם מה שאתם הרגשתם? כן, זה היה תמה כזה. כן, הרעיון הוא שאנחנו עושות מסיבת נוסטלגיה. בשבילנו נגיד הנוסטלגיה זה ה-90s, אבל יש נוסטלגיה מכל מיני תקופות. כן, זה כאילו מוות לנוסטלגיה, או געגועים לנוסטלגיה, אפשר להגיד. וזה גם היה מאוד כיף, כי זה היה גם עם המון המון חברים והמון אנשים, זה באמת היה כאילו... זה סוף עולם מבחינתי, כאילו סוף עולם כיפי כזה. כן, זה הייתה מסיבת סוף עולם, נכון? ב-2014, לא איזה תאריך סמלי. 2017. אני חושבת שהוצאנו את זה ב-2000, נכון? אז זה לקח קצת זמן, זאת אומרת, מי הוא בארץ ב-2014 ורק ב-2017 יצא הקליפ. כן. והוא מופיע בערוץ הרשמי של הפיקסיז כקליפ רשמי שלהם. נכון. גם משם אתם מקבלות לייקים, תגובות? כאילו, אני מקבלות תגובות שם, אבל לא פניות כאילו אישיות. זה החזיר את התקשורת, כאילו כל כמה שנים התקשורת חזרה לרעיין אותנו בגלל כל מיני סיבות, אז זה החזיר את ה... זרקור הזה. אז בעצם אנחנו עכשיו 18 שנה אחרי, ולך אלכס יש
את אותו ערוץ יוטיוב פעיל עדיין, גוררת את אותם 10 מיליון, כמעט 11 מיליון מנויים, כן, וממשיכה לעלות לשם כל מיני דברים, ממשיכה לקבל בעצם המון המון תגובות, ואתה, אנחנו עושות בפודקאסט הזה את ההיסטוריה של האינטרנט בישראל, ואני חושבת שזאת הפעם הראשונה ואולי היחידה שההיסטוריה של האינטרנט בישראל נפגשת עם ההיסטוריה של האינטרנט העולמי, כי זה לא רק ראשית יוטיוב בישראל, אתן ראשית יוטיוב בשביל המון אנשים, אתם הייתם שם בהתחלה, יש לכם שם המון תגובות של אנשים שאומרים, אני מכיר אתכם מגיל 13 ועכשיו אני בן 30 עם שני ילדים, בגללכם נכנסתי ליוטיוב בכלל, אתם הסובסקרייב הראשון שלי, אתן הפנים של יוטיוב, ראשית יוטיוב, בשביל המון המון אנשים. ואני תוהה בעצם, אני אשאל את השאלה הזאת בשני חלקים, אחד, איך אתם, זאת אומרת, כחיות בפלטפורמה, אולי יותר את חיה בפלטפורמה, האם זאת קהילה בשבילך? האם באמת נוצרו שם קשרים משמעותיים עם אנשים? איך אתם חוות את הדבר הזה? כאילו, האם יוטיוב מחבקת אתכם? כאילו, מה? כאילו, לא נתנו לזה הרבה לאנשים להיכנס אלינו, כאילו, לקהילה. אני בטוחה שהיינו יכולות ליצור קהילה, דיסקורד וזה, היינו יכולות באותם זמנים, אבל זה כל כך התיישן, וגם כל כך ניתקנו, גם אנחנו לא רדפנו אחרי זה. כאילו, אנחנו לא רודפות פרסום, לא עושות דברים פעילים כדי להמשיך את זה. אבל כן נוצרו קשרים, הגיעו לארץ איזה כמה חבר'ה של מעריצים מארצות הברית. מעריצים שלכן. כן. וואי, איזה כיף. הגיעו לארץ בשביל לפגוש אותנו. בשביל לפגוש אותנו. רוברט ושון ו... טרי, והיה שולח לנו מתנות. רוברט נפטר, אגב. אני יודעת, הוא קנה שני מושבים בטיסה, כי הוא היה איש מאוד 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 גדול. אוביס, כן. כן. והוא בא, כאילו, עם כל הזה, עם כל הקושי שלו, היה לו קושי בהליכה, והכל, הוא בא לפגוש אותנו בארץ. פגשתי זו גם בווגאס. היה איש נחמד. כן, הוא היה ממש חמוד, באמת, כאילו... כלומר, חמוד לא קריפי. לא, לא קריפי. כי זה נשמע, יכול להישמע, כאילו... זה מרתיע. כן, לא, אנשים שבאים במיוחד מארצות הברית, ומועדוני מארצים? היה? כאילו... היה אחד, לדעתי, כן. היה, נכון, היה AD&T רוק. הוא שעשה לנו זה, והיה עוד איזה קריס שעשה לנו סרט, גם, כאילו... זה מדהים. היה, היה. מעריצות, כי בינתיים הזכרתם מעריצים בנים, היו גם מעריצות, נשים? זה עצוב, נראה לי שהם היו, היו. היו קצת. דיברו איתנו, אבל לא כמו בחורים. איכשהו. כן. כי סטטיסטית ראו את זה יותר גבוה. סליחה. סליחה, כן. רציתי להגיד שבהקשר הזה נגיד היה משהו אחד מרגש, שאני זוכרת שהחבר'ה המעריצים, מהמועדון מעריצים, הם אמרו שהם התחברו על רקע הקליפ, ואז הם יצרו לעצמם קהילה דרך זה, אז אותי זה ריגש שכאילו אנשים נוצרו חברויות בעקבות זה. זה מדהים, זאת אומרת, כמו סלאבס בונפייד, הפכתם ככה למשהו שמאחד אנשים. אתם יודעות כמה היו במועדון מעריצים? כאילו סתם מסוכן המספרית להבין... בטוח לא הרבה. זה לא איזה ארבע. אבל זה מאוד מגניב. אז אני אשאל את החלק השני בעצם, יוטיוב כפלטפורמה. זאת אומרת, כשאתם התחלתם בה, הייתה בכלל פלטפורמה עצמאית וזה, כאילו, אחר כך היא הופכת להיות משהו מטורף, ואתן הפנים שלה, הנציגות שלה, ההתחלה שלה, איך אתם מרגישות עם יוטיוב כפלטפורמה היום? האם היה איזשהו יחס מצד הפלטפורמה אליכן, מעבר לזה שכיכבתם במצעדים? לא. לא היה יחד. כסף, כסף, הלו, היום מקבלים כסף על צפיות כאלה. כסף וכבוד. אין כבוד מיוטיוב. קיבלנו רק בארץ, כאילו איזה פרס כזה של גם... פרס של מפעל חיים. מפעל חיים, הנה. מפעל חיים, כן. באמת? פרס מפעל? של מי? ספרו על זה? לא, סתם, של כזה... מה זה היה? אני אפילו... הם הביאו כל מיני כאלה, כל מיני גם יוטוברים מחול, ויוצרי תוכן מחול, שעשו כל מיני דברים כאלה, ואנחנו היינו קשישות, אבל זה היה מזמן, היינו קשישות מזמן, כאילו, עוד כמה היינו 20 ומשהו, כן. נתנו לנו מפעל חיים. כן, כי אתם באמת, אתם הפנים של ראשית יוטיוב, כן? זה ממש ככה. היה עוד אבל קליפ ישראלי, לדעתי, של אור פז וטום טראגר. היה להם גם קליפ שזכה להכרה בינלאומית ביוטיוב. הם שילבו כזה את הניאן קט ומלא דברים מיוטיוב וגיטרות וטינין, כאילו... הם יצרו זה היה שיר. מין מגה מם כזה, שזה כן. היה מלא דברים שהם נכון. ממים בנפרד, ואז הם עשו את זה ביחד. כן. לא גם זוכר... מיליוני צפיות היה לזה. זה כאילו, נראה לי
השני, כן. מקום שני, במפעל חיים. הסגנים שלכם, כן, כן. אם מדברים על פלטפורמות, אז קשה להתעלם מהיוניקורן עבורות שבחדר. מה עמדתכן לגבי הרשת של יוטיוב? כמובן, מדברת על טיק טוק. ניסיתם לפעול שם? אתם שם? אני כן, ניסי. כאילו, אבל שוב, זה אותם... כאילו, אני לא מנסה להצליח. זה סתם דרך עוד... דרך ביטוי. אבל מה ההבדל? במה זה דומה? במה זה שונה? אני האמת לא שם הרבה. כאילו, אין, זה משגע אותי. כזה, קודם כל זה נפתח וישר כזה מתנגנים דברים. זה כזה, די. מה אני חושבת על זה? שואלת אותי? כן. מה אני חושבת על זה? כן, אני חושבת שמרוב תוכן הולכים לאיבוד בתוך התוכן, גם האנשים שמעלים את עצמם. נכון. לדעתי הם הולכים לאיבוד גם בתוך עצמם, כאילו, יש היום יותר צורך להראות ולהיראות, זה כאילו צורך תרבותי, אני לא שופטת את זה, אבל נראה לי שמשהו הולך לאיבוד, זה, כן, זה מרגיש לי קשוח, העולם הזה. אולי לנו. אולי לדינוזאורים. נכון. לגבי התשתיות, אפשרויות של עריכה, קצב, המהירות שבה טרנדים מתגלגלים. האמת שאני מאוד מעריכה את זה. כאילו, אני באמת מנסה, גם כי אני עובדת בזה, אז הלקוחות גם רוצים סרטוני טיק טוק, מה שהולך, מה שמשפיע, מה ש... זה נורא קצר, צריך לייצר סיפור נורא נורא מהר וביעילות. כאילו, וזה דור אחר, זה דור מטורף. כאילו, זה דור שיגדל להיות אורחים, כאילו. הם כבר... נכון. אז זהו, הייתי פעם לימדתי עריכה בפרימייר וזה, והיום זה כזה... לא צריך אותך, יש מלא אפליקציות, כאילו, ללמוד עריכה, אבל... אבל שוב, הכל זול כזה. מין כזה... אפשר לייצר דברים נורא בקלות, נורא במהירות, זה פחות ערך. זה מוריד מהערך, כן. אייל, כאן הפגישו אתכם עם טיקטוקריות לפני כמה שנים? זו הפעם האחרונה שהתקשורת עתה עליכן לכבוד 15 שנה. לא, זה היה מפגש חמוד. הם היו חמודות. מעניין לראות את ההבדל גם שתי בנות 14-15, מלאות ביטחון במה שהן עושות, בלצלם את עצמם, רוצות שיראו אותם, פוגשות אותנו. הם ראו את הקליפ לפני זה? לא. לא, ואז כשהראו להם את הקליפ, היה להם כזה, הם נתנו לנו ביקורת על הקליפ, והם אמרו... חסר תאורה. חסר תאורה זה קצת ארוך, 3 דקות היום זה נצח. נכון, הם נתנו לנו ביקורת. תראי, אנחנו רואות אותם בהתחלת הדרך שלהם, הם עוד לא רואים את הסביכים הפסיכולוגים שנערמים שם. או שיש במקור תסביכים פסיכולוגיים, יכול להיות. אבל הם נראו כזה נורא מקצועניות וממולחות, ואתן ישבתם מולם ככה משועשעות כזה, כאילו, מה הביאו לכם זה נורא? נכון, אני זוכרת שאתם למדת, את למדת דווקא קורדינציה ממש טובה יש לך, ואני כזה, כמו, לא רואים פה. לימדו אותנו ריקוד טיק טוק. לימדו אותנו, כן, ואני שונאת, אני שונאת לעשות, כאילו, זה רקדתי סתם מה שבא לי. וגם אבל הכריחו, ביקשו לשחזר את הוידאו שוב אחרי 15 שנה. כן, הם אמרו מראש וזרמנו איתה ממש, כאילו זה היה ממש חמוד, גם הבת של עדי הופיעה. נכון. איך הרגשתם את זה? לא הרגשתם שזה מעושה כמו כשניסו בעבר לשחזר? לא. אולי היינו מוכנות לזה יותר. היינו יותר בטוחות בעצמנו, יותר כזה ברור מה, כאילו בכיף, זה זרם. יוצא לכם לפגוש את השיר לפעמים, אני חושבת את זה, אתם נוסעות באוטו ופתאום יש את היי של הפיקסיז, או באיזה חתונה או מסיבה או משהו. איך השיר קשור אליכם עדיין? וואי, כל פעם שיש לי חברות ששומעות אותו, נגיד, הם בנסיעה לאנשהו והוא ברדיו, אז כותבים לי. באמת? משטרת ההי. כן, כותבים לי, וואי, עכשיו אני שומעת את היי, אני חושבת עלייך. אז יש משהו שמקושר אליי. מגניב. היום אני לא, אין אני... אני לא מקשרת את זה כבר, משהו קרה לי במוח, כאילו, פעם כזה הייתי שומעת וכזה, לא יודעת, היום בבר אני שמה אותו לפעמים, כזה, לא מקשרת את זה אליי בכלל. זה משהו, כאילו, זה אחלה שיר. זה נכון. בעצם שתכן למדתם קולנוע, מה אתם עושות היום? אני התכוונתי ללמוד פסיכולוגיה וכל הנושא של הקליפ הוביל אותי לקולנוע, כאילו שינה לי קצת הכיוון, ואז חזרתי לכיוון המקורי ואני מטפלת באומנות היום, אבל אני לא מתחרטת לרגע על זה שלמדתי קולנוע, קיבלתי המון כלים מזה, זה היה כיף. זה היה באמת כיף. זהו, אני חושבת שנולדתי עם מצלמת וידאו ביד כזה, כאילו מין התיעוד והעריכה והביטוי העצמי מאוד חלק
כאילו חזק ממני, אז אני עדיין עובדת בזה כפרילנס, וגם כאילו מברמנת, כי אני גר, אין ברירה. עכשיו אתם לא נערות מרמלה, אלא נערות מתל אביב, אני מבינה. אני מרמת גן, כבר זהו, עברתי לרמת גן. רחובות. רחובות, שדי רחובות. התמסדה. קרוב למזכרת בתיה. כן, לא התרחקתי לצערי. החלום היה לטייל בכל העולם, כן? לא ויתרתי. אלכס, בעצם את שינית את השם מליטל לאלכס, זה ככה קצת כדי להתרחק מהמותג או... וואי, רעיון מעניין. לא יודעת, יכול להיות. תשמעי, זה... ההחלטה לשנות השם בא לי מאוד בספונטניות. אף פעם לא התחברתי לשם שלי, כאילו את רואה אני מעלה קליפ לפלטפורמה אמריקאית, אני כאילו מאוד לא, כזה קצת לא מחוברת לישראליות. יש משהו בי שהוא קצת, שוב, זה אולי זה אבא, כאילו אמא שלי תוניסאית בכלל, אבל כאילו היא כזה אבא מאוד אמריקאי כזה. אז יכול להיות ש רציתי איפשהו כזה, לא יודעת, להתקרב למשהו שיותר אני. וגם, מה זה אני? עדיין מגלה. מתחלה חדשה, רענון גם אולי, לא? כן, משבר חיים. אז איך בעצם אתם מסתכלות על כל הפרשה הזאת ממרחק של 18 שנה אחרי, כאילו, את חושבת שזה נגמר? או האם הפרשה נגמרה או שהולך להיות עוד פרק להי? מתי פעם האחרונה שצילמנו, אלכס, מתי שהוא אמרה בואי נצלם, זה היה שנים אחרי שלו. Sweet 16, נכון. לפני שנתיים? כן. סתם צילמנו בלוג שלנו מדברות. כל הדברים שאנחנו אומרות צילמנו וזה וזה, תדעו, כאילו פשוט תלכו ליוטיוב של אלכס, ליטל, טשה, הכל שם. הכל שם עדיין? כן, גם את השיחה הזאת במרפסת, ראיתי. נכון, נכון. אז זה כאילו, זה אחרון נראה לי. וזה עדיין היה כיף, זאת אומרת תמיד כיף לי לפגוש את אלכס ולהצטלם איתה או רק לפגוש אותה ולדבר איתה, וזה תמיד, מבחינת הקשר תמיד אותנטי. נכון. כן, גם פה בשיחה אתם מאוד משלימות את הדברים אחת של השנייה, ורואים שלא ההצלחה כפתה לכם את החברות הזאת, שקודם הייתה באמת החברות, זה חמוד. יש, כיף. אז הדבר הזה ככה קצת הטה את החיים שלכם, אבל אתם לא רואות את זה לרעה כמו הרבה, יש הרבה סיפורים של הצלחות כאלה ביוטיוב, שזה ממש הטה את החיים לאנשים שהצליחו, ואני זוכרת הסטאר וורס קיד, כאילו הלך ללמוד משפטים כדי להילחם בדברים כאלה, זאת אומרת כל החיים שלו הוטו מהדבר הזה, הילד עם הצ'רלי, כן. צ'רלי נשך אותי, זאת אומרת זה באמת, אני חושבת שיש איזה דוקו שחוזר לסיפורים האלה של ילדים, שכל החיים שלהם השתנו בגלל יוטיוב. אתם מרגישות שכל החיים שלכם השתנו בגלל הדבר הזה, או שזה היה טעיה מהמסלול, או חלק מהמסלול, או... אני לפעמים טועה אם הייתי בן אדם אחר, שיותר זורם על הדבר, אני הייתי במעצור, כאילו, ה-down to earth, כמו שאמרת את זה, כאילו, רגע, עוצרת, ואולי אם הייתי בן אדם אחר שיותר רוצה את זה כמו אלכס, אז זה היה נראה שונה, ואולי זה היה משפיע עלינו, לא יודעת לאיזה כיוונים אחרים. כן, שמתי לך מעצורים אבל? לא נראה לי, לא, זה יכול להיות, אבל שוב, אני לא מתחרדת על שום רגע, את באמת משלימה אותי, אני חושבת שזה טוב שהיא כאילו הייתה שם, כי מי יודע מה, איפה הייתי היום. זהו, נראה אבל... לי גם שמרתי עליה במקום כן, מסוים. נכון, שמרה עליי. אבל אני חושבת שזה כן שינה את החיים. זו כן הייתה נקודת, אני כן מתייחסת לזה כנקודה מפנה. כי שוב, ילדה בישנית שכזה מאחורי המצלמה פתאום מלפנים, פתאום מסתכלים על איך שאני נראית, פתאום לא היה לי מודעות כזה מאוד גדולה לא יודעת, לדבר הזה. אולי זה היה קורה גם בלי. כן, גם קנה המידה הזה הוא משהו מטורף שאנחנו לא רגילים אליו, ולא, בכלל לא היה לנו אז כלים להתמודד עם זה. נכון. הייתי הולכת ללמוד קולנוע אני חושבת, אבל שוב זה רק דחף אותי קצת יותר קדימה. אבל גם מלחיץ כזה ביחד. מזהים אתכן ברחוב בישראל עדיין, או היו, או כאילו גם שנים אחרי? זהו, בגלל שעשו עלינו לא מזמן את הכתבה בכאן, אז זה שוב כזה חדר כזה החזיר אנשים. בדיוק סיפרתי לאלכס שישבנו פה בחוץ, שלפני חודש הייתי באיזה קמפינג משפחות מהגן של הבת שלי, ואז בא איזה מישהו ולא מאחד ההורים, ושאל אותי אם אני זאת מהקליפ עם אלכס, ושהוא ראה את זה, ושהוא גדל על זה. ועברו הרבה שנים מאז שזיהו אותנו, אז... כן. אז לפעמים זה צף כזה.
נכון, לא, גם בבר, את זאת מהקליפ, כאילו, ואני כזה, וואו, איך אנשים עדיין, כאילו, זה מחזיר אותי. וזה לא קורה כזה הרבה. את יודעת, הבן זוג שלי הבוקר לא ידע על מה אני מדברת. מה? לא. אמרתי לו, יכול להיות. איפה הוא חי? איפה היית? מתחת לאבן, כאילו, ב-IRC, כאילו? אז אמרתי לו, אז אנחנו חייבים, כאילו... שלו פיקסיס. הכרחתי אותו לראות את הקליפ על הבוקר ולהתעדכן, קודם כל, כדי שלא יוכל לטעון שהוא כאילו כמעט בן 50 ולא יודע מה זה. כן, איך אפשר? לא, אי אפשר. הוא כמו עדי, גם עדי לא הייתה מכירה את הקליפ שלנו. נכון. כן. אני מדי פעם כאילו אומרים לי כזה, אה, זאת מהקליפ, ואני כזה, איזה קליפ? אה, הקליפ ההוא. האמת שזה גם אותו דבר, כי אני כאילו, אני פה עכשיו מקליטה פודקאסט, אבל בפועל, מחוץ לפודקאסט שלנו, אני לא מקשיבה כמעט בכלל לפודקאסטים. אז זה כאילו, זה ממש אותו דבר, אם לא הייתי פה בפודקאסט, כנראה הייתי מקשיבה. היא העדי שלי. כל אחד צריך עדי, כן. כן, אני העדי של הפודקאסט הזה, בהחלט. יש שאלה שאנחנו שואלים את רוב המרואיינים שלנו, וזה הסתכלות קדימה על העתיד של האינטרנט. מה אתם חושבות יהיה מצב הסרטונים, הרשתות החברתיות, תוכן גולשים בשנים הבאות בעתיד? יש לי שתי אותיות. AI. זה הולך להשתלט על הכל. הולכות להיות לדעתי דמויות פיקטיביות לגמרי שיהיו מפורסמות. וזה ישפיע כאילו, או שאני סתם אפוקליפטית. אני חושבת שכבר יש את זה, פשוט עוד לא בווידאו, נכון? יש את ה... נכון. באינסטגרם, הדמויות שלא קיימות, שעוקבות אחרי מיליונים. אז יכנס גם נראה לי לוידאו. אז אנשים יאבדו עוד יותר מהאנושיות שלהם. זה הפסימיות שלי, סתם. את אומרת AI, דמויות. לא, זה הולך להיות יותר נגיש לכולם. וכאילו, ברור שהפרסום פשוט שולט בכל הפלטפורמות האלה. אז זה יהיה עוד יותר. זה ישלוט בעצם. כאילו, יותר מהטלוויזיה, יותר מיוטיוב. טוב, מסר לסיום, משהו שאתם רוצות להגיד. אולי משהו שלא שאלו אתכם אף פעם ורציתם לספר. מה לא שאלו אותנו אף פעם על הקליפ? או על התקופה? וואי, לא, האמת שממש עשיתם תחקיר טוב. כל הכבוד. כן. נפרתם. היה משהו שרבתם עליו. כאילו אתם מאוד משלימות אחת השנייה ורואים שאתם חברות טובות. לא. ספרו על פעם שרבתם ולא הסכמתם על משהו, בבקשה. ברור, בונה, זה נראה ורוד? לא, שום דבר לא נראה ורוד. זה מסר לסיום, נראה לי. כי כל ה... זה מה שחשבתי עליו בקלישה, אבל לא בא לי להגיד את זה בתור קלישה. אבל גם החברות שלנו, וואי, עברה... אני נפרדתי ממנה. פרידה הכי כואבת שהייתה. נכון. בלימודים הלכתי ללמוד בכיתה אחרת, בספיר, כי רציתי אינדיבידואליות, כאילו רציתי להיפרד מהצמד הזה, לגלות עצמי, לראות איך אני כזה בלי, ואז אחרי הלימודים גם היה איזה נתק, כאילו. כן, הייתה תקופה מאוד ארוכה שכל פעם שהיו, נראה לי עד היום, כל פעם שהיו רואים אותנו, היו שואלים לנו אנחנו תאומות, וכאילו זה היה אלכס ועדי או תשה ודישקה כיחידה אחת. עכשיו, לי זה לא הפריע, זה לא השפיע עליי יותר מדי, אבל אלכס, זה היה לה קשה עם הצורך שלה בחופש ועצמאות. אנחנו מתחבקות עכשיו. אבל החיים החזירו אתכן ליחד. כן, אני חושבת שגם הקליפ הזה הוא משהו שהוא תמיד יאחד אותנו. למרות שהחיים שלנו. הוא רק סימפטום של הקשר, הוא לא מה שמאחד אותנו. לא, ברור, נכון, נכון. אבל הוא כן מחזק. בוא נגיד. כן. יש לנו היסטוריה. עם 34 מיליון צפיות ביוטיוב. יש לכן היסטוריה ועשיתן היסטוריה. אתן היסטוריה. אז תודה רבה לכן, ועכשיו אנחנו נסכם טיפה. את יודעת מה אני לומדת מהשיחה הזאת, מעיין? מה את לומדת? וזה מסר רע מאוד ליוצרי ויוצרות תוכן היום, כן? כדי להצליח באמת, אסור לנסות להצליח. אם את רוצה להצליח, איכשהו האותנטיות מתאבטת לך באיזושהי צורה, וזה לא, ושום דבר לא יעזור. אם את ממש רוצה להצליח, את לא תהיה עצמך. ואני חושבת שכאילו, עדי ואלכס מראות לנו את הרגע הזה בהתחלה, שאולי הוא יכול להיות רק בהתחלה, שאתם באמת לא חושבות להצליח, את באמת, באמת, באמת רק עושה כיף עם חברה שלך. אי אפשר לזייף את זה, אי אפשר להעמיד פנים שאת לא רוצה להצליח, כלום לא עוזר, הם עצמם אפילו ניסו לעשות את זה וזה לא עזר. יש משהו בדבר הזה.
וגם אחרי זה שמפרסמים בתשלום אמרו, קחו, תעשו מה שבא לכם, זה כבר לא אותו דבר, זה שום דבר לא משתווה לשתי חברות מאוחר בלילה, עייפות, שעושות שטויות פשוט בבית, בכיף שלהם. כי מישהו מצפה שהם נורא יצליחו עם מה שבא להם הזה, וזהו, וזה כבר הרס. כן, כן. יש שם איזה משהו שאת האמיתי אי אפשר לזייף, ורק אם אתם רוצים נורא שזה יצליח, לא ילך לכם. יש איזה משהו שכבר אי אפשר לשחזר, ולא ה-AI, ולא הטיקטוקריות הממולכות, ולא כלום. כן, וואו, שהן רק בנות 14-15, והן כבר כאלה ממולכות, והן לא יכולות לעשות משהו. לי השיחה הזכירה מאוד משהו שהיה בהתחלה של האינטרנט, שהיה את הנושא של רשתות חברתיות ופלטפורמות מדיה חברתית, שהיום זה מאוד ביחד, זה כמעט לא הולך יותר בנפרד, אבל שבאמת בהתחלה הקונספט הזה של אתרים שאנשים יכולים להעלות אליהם תוכן שהם יצרו ולשתף עם אנשים אחרים, זה היה חידוש מאוד מאוד גדול. והיום אנחנו גם לוקחים את זה כמעט כמובן מאליו, וגם זה מאוד קשור לפלטפורמות שקוראים להם רשתות חברתיות, אבל, וגם את זה אלכס הזכירה, זה בעצם מאוד מבוסס פרסום, וזה בעצם פלטפורמות לפרסום, וגם זה יכול להיות שמאוד משפיע, גם על התוכן שמעלים, על האפשרויות להצלחה, הציפיות להצלחה, שאנחנו כבר כמעט לא רואים סרטונים כאלה של... אי אפשר לשחזר את עידן התמימות. בשביל זה יש את הפודקאסט שלנו, לחיי עידן התמימות. תודה רבה רבה שנתתם לנו להשמיע את קולנו, ווואי, שאלות מדהימות. קודם השאלה האחרונה אף פעם לא שאלו אותנו. אני נורא התלבטתי אם לשאול את זה, אבל אמרתי, ננסה, כאילו. אחלה שאלה. כן, זה הרבה יותר מעניין. מקסים, ממש. ואני באמת רוצה לציין שאת, כאילו, אתם נראות בדיוק, אנשים לא רואים אתכם, אולי יראו אתכם ככה בקבוצה שלנו, בסלפי, אבל אתם נראות בדיוק כמו לפני 18 שנה, וזה ממש ככה כיף לפגוש אתכם. זה כן, תודה. כי יש לכם באמת את הקסם הזה. תודה. אז אנחנו נשתמע בפרק הבא, ולכבוד ה-18 שנה להי, שממש חל היום, שימו את הקליפ, תעלו לו עוד קצת, ה-34 מיליון and going. תנו לייקים. תנו בלייקים, כן. אז אנחנו היינו דינוזאוריות רשת, וביי.